מזל טוב תום. במבלבי! תמיד רציתי אותו. רציתי אותו עכשיו. אז קיבלת בלבלבי. בלבלבי כאילו הסכים. איך מוציאים אותו? היי, תראו אותו. בלבלבי ממש חמוד. ובואו נראה מה יש באחרים. Dreh mal um, von der anderen Seite. Optimus! יופי! אופטימוס פראי! תמיד רציתי אותו. אופטימוס, ייי! בלבלבי! הם חברים! מעניין מה יש בשני. מעניין מי זה. בטח כאן יש רסק. לא, אין פה רסקיובות, תום. כדי שלא תתאכזב. של מה? לגו סיטי אמבולנס. לגו סיטי אמבולנס, יופי. ומעניין מה יש בסרט. נכון, מזל טוב! Das ist ein ganz tolles Spiel mit einem Drachen und das spielen wir dann. וגם את אופטימוס ובלבלבי. היי, אני רואה את בלייט ובולדר. הם ישמחו לפגוש את במבלבי ואת אופטימוס. אופטימוס. הם ישמחו לפגוש את המשאית ואת המכונית. אופטימוס הוא משאית ובמבלבי הוא אוטו. ובמבלבי הוא אוטו צהובן יודע. ויש לו גם כזה. ולמשאית יש כזה. אופטימוס פריים. אבל הוא גם משאית. ברור. מה זה? זה ההוראות של בלבלבי. בלבלבי. אין מה עושים בהוראות האלה. קנו מכונית וקנו רובוט. זה של במבלבי. קוראים לו במבלבי.